בכל פרויקט חדש צריכה להיות אחת כזאת. דירה לדוגמה שהקבלן מראה כדי לתת לרוכשים פוטנציאלי מושג איך תיראה הדירה לאחר הרכישה. אז איך מייצרים את אפקט הוואו אצל הקונים וכיצד ניתן לקלוע לטעם הרחב ביותר? אני רוצה לומר שלום למעצבת הפנים עדן מלול, מנכ"לית קדו הום. היי עדן. אז בואי באמת נדבר על דירה לדוגמה. למה היא כל כך חשובה? כשאדם רוצה לקנות דירה חדשה, הוא מתחיל לעבור, לבדוק פרויקטים, לראות המון דירות, ולא תמיד קל להשוות בין אחת לשנייה. לא לכולם זה קל לראות מה הפוטנציאל האמיתי שיש לדירה שהוא רואה. דירה לדוגמה מאפשרת בעצם להנגיש את הפוטנציאל המקסימלי שיש לדירה, וזה לא סוד שדירה לדוגמה תמיד נמכרת ראשונה. וזה עוזר ללקוח גם אחר כך לעצב את הדירה שלו בהתבסס על מה שהוא ראה בדירה לדוגמה. גם הן בדרך כלל מאוד מאוד יפות הדירות לדוגמה, נכון סיוון? זה משהו שתמיד כשאת נכנסת לדירה לדוגמה בא לך כזה. היא תמיד נראית הכי טוב. כן, נראית הכי טוב. כמה זמן לוקח להגיע למצב באמת מדירת קבלן עירומה למצב שאנחנו רואים את הדירות לדוגמה יפות, מולבשות, מרועטות, מסודרות? הקבלנים מגיעים בדרך כלל עם תוכניות בנייה, שירותי העיצוב כמובן הם בחינם, והם יחד איתנו מלבישים את הדירה בצורה אופטימלית, ממקסמים את הפוטנציאל. אנחנו מרעטים אותה, מלבישים אותה עם שטיחים, וילונות, אקססוריז, מאבזרים את הקירות, חיפויי קיר, ובעצם הלקוח כשהוא מגיע הוא מרגיש איך הבית שלו ייראה בסוף. ומה עושים בסיטואציה שהלקוח מגיע, רוצה לקנות את הבית, אבל עם כל מה שהמעצבת עשתה? זה תמיד כך. מי יכול בעצם להיעזר בשירותי הלבשת בית? קבלנים שיש להם פרויקטים גדולים שרוצים לשווק אותם כמה שיותר מהר, כי זמן זה כסף, לא באים, שאגב נותנים את ה-Welcome הנעים והנחמד. הכרטיס ביקור של הבניין. ברור. אנשים שרוצים למכור את הדירה שלהם וקצת מתקשים, ברגע שנעצב את הדירה ונקפיץ אותה, נרענן אותה, הרבה יותר קל למכור, וגם לבקש יותר כסף, כי זה נראה טוב. כי זה מוכר, כמו שאמרת, דירה לדוגמה נמכרת. אפשר לעשות הלבשה בכל סגנון? בטח. הלבשה נכונה היא שילוב של המון פריטים ביחד. אם זה ריהוט, אם זה טקסטיל, אם זה תאורה, שוב וילונות, חיפויי קיר, זה שפה שאנחנו יוצרים מתוך חיבור הפריטים. וכשרואים את כל הפריטים ביחד, אין סוף. זאת אומרת, צריך רק להתחיל מנקודת התחלה מסוימת, לאהוב מוצר מסוים, וביחד עם הלקוח, עם הקבלן, עם הרוכש, מלבישים את הבית בדיוק מה שהוא אוהב. איך קולעים לטעם הרחב ביותר נקרא לזה, ויחד עם זה גם שומרים על ייחודיות? בגלל השילוב של כל הפריטים, זו שפה. זה כמו שבגד נראה שונה על כל אדם, גם כל דירה, כל שילוב של פריטים, זה תמיד יראה שונה. כמובן שדירות לדוגמה, אנחנו תמיד נתחשב בעיצוב הכללי הראשוני, באיך שהמבנה נראה מבחוץ, בקווים של בחלונות, ברצפות, יש לך כבר נתונים קיימים שאת צריכה לשחק בתוכם, לכן זה יותר הלבשה. זה לא מקרה כזה שבאים ומעצבים מההתחלה, נכון, עם בחירת הריצוף ובחירת גווני הקיר. המטרה היא למקסם את הפוטנציאל שיש לנכס, לעצב אותו הכי יפה שאפשר, בפריטים הכי מיוחדים, בשפה המיוחדת של הדייר, של הרוכש הקבלן ושל המבנה הקיים. עדן, תודה רבה. תודה שבא. תודה שהזמנתם.